טוב, מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין חרדון לבין סממית? הגודל? הגודל, נכון, וחוץ מהגודל? הצבע? הצבע, יפה, ומה עוד? שהוא יונק? לא משה, הוא לא יונק. טוב, אני אספר לכם. סממית, אם תולשים לה את הזנב, מגדלת זנב חדש תוך 10 שעות. חרדון לא יכול לגדל זנב חדש. לכן, בלי הזנב כשהוא רץ, הוא מאבד את שיווי המשקל שלו. ואז טורף גדול ממנו, תופס אותו. ואז הוא מת. החרדון והסממית הם חלק מהמגוון הביולוגי המקיף את כולנו. וכעת נראה למה המגוון הזה חשוב לנו. וזה לא רק בשביל להיות ירוקים. למה זה בכלל מזיז לנו? בשביל מה צריך את כל החייס האלה? תביאו לנו כמה נמרים לספארי, ואנחנו מסודרים, לא? מהו המגוון הביולוגי? המגוון הביולוגי הוא כלל המערכות האקולוגיות הקיימות בכדור הארץ. על שפע המינים שבהן, ויחסי הגומלין המורכבים בינן לבין עצמן, ובינן לבין הסביבה. הבנה של השפעות החברה העסקית על המגוון הביולוגי, והתלות שלה בשירותי המערכות האקולוגיות, מאפשרת הסתכלות על נושא המגוון הביולוגי דרך משקפיים עסקיות. כיום ידועים בעולם 1.9 מיליארד מינים, אבל זה רק 10% מהעושר הביולוגי הקיים בעולם. רוב המינים הבלתי ידועים נמצאים ביערות הגשם ובאוקיינוסים. המינים הנעלמים האלה שייכים ברובם למשפחות פרוקי הרגליים, הפטריות והצמחים. אבל למה אנחנו מסתכלים על חיות לא ידועות ונדירות? בואו נסתכל קרוב על חיה שיש שמגדירים אותה חמודה ויש כמפחידה. הטלף. ובעצם מין אחד של הטלף. הטלף החרקים. הצד חרקים וחוסך כסף בהדברה של כ-23 מיליארד דולר בשנה רק בארצות הברית. אבל להטלף ידידנו יש אויב מר וירוק מאוד. טורבינות הרוח המייצרות חשמל ירוק. העטלף לא רואה את כנפי הטורבינות המסתובבות ופוגע בהן, ואז הוא מת. ועכשיו צריך לבחור. אבל איך? אז בואו נסתכל על דוגמה אחרת, דווקא מתחום הצמחים. הצמח הזה, וינקה שמו, גדל במדגסקר, והוא הבסיס לתרופה נגד לוקימיה. הוא העלה את אחוזי הריפוי בלוקימיה בילדים מ-20% ל-80%. ויש גם את הקינין, שעוזר לחולי המלריה. הקינין מופק מקליפת עץ הצ'ינצ'אה, שמקורו בדרום אמריקה. בואו ננסה לשער כמה תרופות נוספות מצילות חיים חבויות במגוון הביולוגי. רק להשוואה, כ-50% מהתרופות המאושרות בעולם מבוססות על מוצרים טבעיים או מוצרים סינתטיים המבוססים על חומרים וגנים מהמגוון הביולוגי. שווי השוק? עשרות מיליארדי דולרים. ושוב, אנחנו עם הדילמה. מה לעשות? פיתוח חייב להיות כאן. אבל אם לא נשמור על המגוון הביולוגי, אנחנו תקועים. כאן מגיע פתרון חדשני. בנק למגוון מינים. לא מדובר על בנקים ששומרים בעלי חיים נדירים, DNA שלהם וזרעים. אלא בנקים לכל דבר. החברה התעשייתית הפוגעת במגוון המינים מעבירה סכום כסף מסוים לבנק. הכסף נשמר בבנק ומושקע בפרויקטים לשימור ושיקום המגוון הביולוגי. וכך המגוון הביולוגי בעולמנו יישמר, ואנו נוכל להפיק תועלת כלכלית מהמגוון הביולוגי. בארצות הברית כבר פועל בנק כזה, עם כ-40 תוכניות, 3 מיליארד דולר והחזרה לטבע של כ-86,000 אייקרים, בעיקר ביערות הגשם הטרופיים. אבל למה ללכת רחוק? כולם מדברים על אובדן יער הגשם הטרופי, אך באחוזים ניתן לראות שהאובדן הכי גדול נמצא דווקא אצלנו, בחורש הים התיכוני. וכיום
ניתן למצוא את המגוון הביולוגי בארץ ישראל בצורות פוחלצים במרתפי אוניברסיטת תל אביב, מנמרים ודובים, ועד עופות דורסים ותנינים. בישראל לא קם בנק כזה, אך התחילה בשנים האחרונות מגמה לשמירה על המגוון הביולוגי. גופים עסקיים מדורגים בדירוג מעלה הכולל את המגוון, ומחויבים לדווח על הפרויקטים לשמירת המגוון הביולוגי בדוחות העסקיים שלהם. ואולי נקים בנק כזה אצלנו?